מסכת נידע דף ל"ה, <למדה> אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא, דף ל"ד עמוד ב', השורה השנייה מהשורות הרחבות, אמר רב יוסף, כי פשיט רבי שמעון בן לקיש בזהב, בא יהא השורה נלמד לניר אברהם בן סיבול ואברהם נסים בן אסתר, רוח השם תניחם בגן עדן, וכן מיכאל בן שרה ואברהם, רוח השם תניחם בגן עדן. עכשיו, זיווג הגון לדוד אוריאל בן סרך, חגי בן מלכה, עקיבא דוב בן רבקה, ואיך קורא לזה השלישי, נו? דניאל בן ממעין. זיווג הגון ביהודה בן מיכה חנה דבורה, שיהיה זיווג הגון במהירה בימינו, אמן, רפואת? אנג'לה בת חביבה. אנג'לה בת חביבה, אוקיי. אנחנו ראינו אתמול, זאת אומרת בשיעור הקודם אנחנו ראינו, שיש לנו שתי פסוקים, מאיפה לומדים, שזב, אפילו קטן, מת... נטבע בזיווה. פסוק אחד אנחנו ראינו שלומדים את זה מזאת תורת הזב, בן גדול בן קטן, ופסוק שני שאנחנו ראינו, לזכר כל שהוא זכר. זה דווקא מידי בן בית שלמה בבית הלל, וזהו המקום כאן לשנות על הדבר הזה. בא רבי יוסף ורוצה להגיד על היבדי שיטת ריש לקיש. צריכים להבין דבר אחד. אנחנו יודעים שזב זה מינימום שתי ראיות. זאת אומרת, זב, זו... אין, ש... אין דבר כזה ראייה ראשונה של זב, אלא זה מינימום שתי, שתי ראיות. שתי ראיות שייך לזב, דבר ראשון. אז זאת אומרת, אם זב יש לו ראייה ראשונה, הוא כמו קרי. מה זה קרי? בעל קרי טמא עד הערב, והטיפה מטמא במגע. מה שאם כן לגבי זב, זב הוא מטמא לשבעת ימים, והתמה, והטיפה מטמא במגע ומזע. ומכיוון שככה, הזב זה המינימום שתי ראיות, כמו שאנחנו ראינו. עוד דבר אנחנו יודעים, שקטן בניומו מטמא בזיבה משתי פסוקים שמו אנחנו ראינו. או מ"עזב את זבו", הזב בן גדול בן קטן, או לזכר כל שהוא זכר. רש לקיש לומד את זה מהדרשה של לזכר כל שהוא זכר, כך אומר רש"י הקדום ו... וכאן אנחנו רוצים לדון בדבר הזה אומרת הגמרא, אמר רב יוסי, כי פשוט רבי שמעון לקיש בזהב רג... ברגע שפשט רבי שמעון לקיש בזהב והוא סובר שזהב לומדים את זה לזכר כל שהוא זכר, קבל בן כותב הגדול בא יהיה אחרי, ככה הוא שאל את השאלה ראייה ראשונה של זב, מהו הוא שתטמא במגע? האם אנחנו אומרים שלגבי ראייה ראשונה של זב, האם תטמא במגע או לא? כי הרי ראייה ש... ראשונה של זב הוא כמו, כמו בעל קרי ובעל קרי הרי מטמא לפחות במגע הטיפה הזאתי. אז מה הצדדים של הספק? אם תאמר לי זאת תורת הזב, ואשר תצא ממנו שכבת זרע, הרי מאיפה למדנו שהטיפה הראשונה של זב, אפילו שזה זיווה, הרי הוא מטמא דוגמת קרי, שנאמר, ואשר תצא ממנו שכבת זרע. אמר רחמנה, כל שכבת זרעו שלא מטמא, הראשונה שלו מטמא. והאי כיוון זה שכבת זרע שלו לא מטמא, הרי הראשונה שלו, למי לא תטמא? זאת אומרת, כל שהקרי שלו מטמא, אז הרי הראשונה שלו תשמה מה שאין כן, הכוונה קטן, שהשכבת זרע שלו לא מטמא, וצריך להדגיש איזה קטן שכבת זרע שלו לא מטמא, פחות מתשע שנים ויום אחד. אז במקרה כזה, אז אולי גם יטמא, אומרת הגמרא, עוד דין ילמואו שנאמר, כיוון דאילו יהיו חזי תרתם מצטרפם מטמיה. המכיוון שסוף כל סוף הוא רואה את השני וזה הראשון מצטרף לזה, אז הראשון יש לזה משמעות ולפחות זה יטמא למגע. אבל אתה לא יודע את זה רק אחרי שהוא נעזר. אין הכי נמי, אבל מכיוון, לא, לא. דבר ראשון אנחנו רואים את הזיווה שלו, לא את הקרי שלו. רואים את הזיווה שלו. וכשאנחנו רואים את הזיווה שלו, אנחנו אומרים, איזה זיווה שלו, אנחנו אומרים, בוא נראה. המכיוון שהזיווה הזאת עתידה. להצטרף לזיבה שנייה? ברור לנו שתצטרף לזיבה שנייה, למה? כי... נכון, אבל על הצד שיצא לו הוא מצטרף. ואף על מישהו קטן, מכיוון שאנחנו ראינו... מה? תחשוש. אז מכיוון שככה, אז הזיבה שלו, הראשונה, מכיוון שיש לזה כוח להצטרף, אז גם כן לפחות הוא יטמא, כמו בעל קרי. אף על פי שאין לו דין של בעל קרי. אומרת הגמרא, רבא תשמע, בוא ונראה. זאת תורת הזב, בן גדול, בן קטן. מה גדול ראיה ראשונה של המטמה? אף קטן ראיה ראשונה של המטמה. ובע זאת תורת הזו בין גדול וקטן, כמו שגדול ראייה שלו גם מטמא, גם קטן אותו דבר, ראייה שלו גם כן מטמא, מכיוון שאנחנו הקשנו זיווה לזיווה, זו קטן לזו גדול. עד כאן, גמרנו את השאלה הראשונה של רב יוסף. שואלת הגמרא עוד שאלה, באי רב יוסף. כדי להבין את הדבר הזה, אתה בא רב יוסף, צריך להבין עוד כמה דברים. הרי אנחנו רואים שטהור, שראה ראייה אחת של זיווה, הוא מטמא במגע, ולא במסע, כמו שאמרנו מקודם. אבל ראייה שנייה, מטמא במסע. בין אם זה יצא מבן אדם טהור, בין אם זה יצא מבן אדם שהוא מצורע שהוא בן אדם טמא. זה דבר שני. עכשיו יוצא עכשיו עוד דבר אחד, לגבי מצורע המעיין שלו מטמא במסע, לגבי מצורע המעיין שלו מטמא במסע. מה זה מעיין? זה רוק, או מי אגב, שכבת זרע של מצורע, קרי של מצורע, לא זיווה של מצורע, קרי של מצורע אני גם במגע וגם במסע. צריכים לזכור להדגיש כאן נקודה זאת. יש הבדל ומק... במראה בין קרי לבין uh, זיווה? ודאי, כי קרי מטמא רק במגע. לא, וז... במראה, איך אני... מה זה? יש הבדל במראה שאני יודע בזיווה? כי ודאי נראה את זה בדף ל"ד עמוד ב', מה ההבדל לא בין זה לזה? לזה. מה? שבדל. לא, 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 עוד פעם, זה נראה בדף ל"ד עמוד ב', המערבון הזאת דומה לביצק של שעורים וכולי וכולי. נפקמינה. אבל בינתיים נגיד שאנחנו יודעים במה מדובר. אז אם כן יוצא לנו מכאן ככה. עכשיו שים לב. קטן. זאת אומרת, בן אדם טמא, כך מצורע, שרואה קרי, רואה קרי, אז זה מטמא במגע ומסע. למה? בין בן אדם טהור שרואה קרי, מטמא רק במגע, מכיוון שזה ראה קרי. אבל מצורה שראה קרי, קרי, לא זיווה, מצורה שראה קרי, אז מכיוון שזה נקרא מעיינות המצורע, והרי אנחנו למדנו את המצורע מזיווה, אז אנחנו אומרים שמטמא גם במגע ומסע. עכשיו הנידון שלנו זה מה הדין לגבי זיווה, הרי מצד אחד זיווה זה לא קרי, זה לא מעיין. אומרת הגמרא, אז האם זה מטמא במסע או לא מטמא במסע? בעצם זה לא בדיוק לא מה שאני אמרתי. אומרת הגמרא, באי רב יוסף, ראייה, ראייה ראשונה של מצורע, מה הוא שטמא במסע? כאן השאלה לגבי ראייה ראשונה של מצורע, הכוונה זיווה, שטמא במסע. וכאן השאלה, מקום זיווה מעיין הוא מטמא, או דין עליו מעיין הוא. האם אנחנו רואים שמקום זיווה זה נקרא מעיין וזה מטעמם? או דין, מה זה לא נקרא מעיין. מסביר הזה רש"י, לכאורה עליבדי שיטת רש"י, טכנית, האם אנחנו מזה נקרא מעיין, הכוונה זה מתאסף ויוצא, או לא, זה מטפטף הכל החוצה. זה לכאורה עליבדי שיטת רש"י. שאלות התוספות, הרי בגמרא בדף נ"ו אנחנו ראינו שזב זה לא נקרא מעיין, מכיוון שהגמרא אומרת ונדלת מזובו שאינו מתעגל, אז התוספות מתרצת שתי תירוצים. תירוץ אחד כמו פשט רש"י, אומר, אין ל� ש... על הצד שזה, שזה לא מתעגל, על הצד שלא מתעגל, אז נאמר, זה בעצם השאלה הזאת, זה תירוץ ראשון, זה השאלה של הגברה, אבל יכול להיות שבאמת אין לחינמי, הוא מתעגל, ובזה אנחנו מסופקים. עוד תירוץ, זה אומר אין לחינמי, זה ודאי לא מעיין. אבל מכיוון שאנחנו לומדים את זה מהמילה לזכר, הכוונה, אז נחשיב את זה כאילו זה שאר מעיינות, כמו שראינו עלי בדבית הלל, שלגבי זבה, אנחנו רואים שנכון שהדם של הזבה לא נקרא מעיין, אבל התורה החשיבה את זה שתהיה מעיין, אז אותו דבר, אולי גם כאן. אומרת הגמרא, בוא נראה, מקום זיווה מעיין הוא ומטמא. האם נאמר שמקום זיווה זה מעיין ומטמא? או מעיין הוא, או נגיד שזה לא מעיין, ואז מלס זה לא מטמא במסע, אלא מה יטמא? נטמא רק, רק במגע, כמו, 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 כמו שכבת זרע רגיל. הזיווה שלו, כמו שכבת זרע ראשונה, כמו הזיווה הראשונה של זם. אומרת הגמרא, אמר רבה, תשמע, בוא נראה, זובו תמאו, לימד על הזוב שהוא טמא. יש לנו ברייתא שאומרת ככה, זובו, טמאו. מה זה זובו? כשאנחנו אומרים זובו, הכוונה ראייה שנייה, לא ראייה ראשונה של זב. אז הראייה השנייה של זב, טמאו. לימד על הזוב שהוא טמא. מה הכוונה לימד על הזוב שהוא טמא? אז נראה לקמאן בדף נ"ה עמוד א', שהכוונה שהוא מטמא במסע. אוקיי, אז רואים שזיבה פעם שנייה מטמא במסע. עכשיו אני מבקש לא לשאול שאלות, כי כל שאלה שישאל, הגמרא לקמאן תכניס את זה למהלך שלה. אומרת הגמרא במאי, באיזה זובו של פעם שנייה? הרי כאן הספק זה זובו פעם ראשונה, היא מטמא במסע. אבל כאן הגמרא שואלת, באיזה זובו של פעם שנייה שאנחנו אומרים שמטמא במסע? אין למה בזהב גרידתא, אם תרצה להגיד לי סתם בזהב, אז אנחנו, אנחנו, אנחנו עוברים עכשיו לדף עמוד א', לאחרים גורם טומאה לעצמו, לא כל שכן? הרי להגיד לנו שזוב אצל בן אדם רגיל זה מטמא במסע, זה פשוטא שמטמא במסע, זה קל וחומר לומדים את זה. ומה, שהזובה יוצאת פעם שנייה מבן אדם. אז אתה רואה שהבן אדם עצמו מטמא במסע. תאמר לי שהזיבה עצמה שגורמת לו לטמא במסע, על אחת כמה וכמה שהוא יטמא במסע. אז זאת אומרת, אז ודאי שאי אפשר להגיד שמדובר כאן לגבי בן אדם רגיל טהור. למה? מכיוון שזה, אתה לומד את זה מקל וחומר. וקל וחומר זה אחד משלוש עשרה דברים שהתורה נדרשת בהם. אלא פשיטה מדובר כאן בזהב מצורע. אלא חייבים להגיד שמדובר כאן לגבי זהב מצורע. נו, ומה תלמד לגבי זב מצורע? אז אומר הרש"י, שהרי לגבי זב מצורע, אין לו קל וחומר. מה אתה רוצה להגיד לי? ומה הטיפה הזאתי גורמת לבן אדם לטמא במסע? לא נכון. הטיפה הזאתי לא גורמת לו לטמא במסע. למה? כי מצורע מצד עצמו כבר מטמא במסע. ויותר מזה, הוא אפילו מטמא באוהל. אז מכיוון שספציפית לגבי... אל תשאל, לא, אל תשאל. לא, אל תשאל על... מכיוון לא, שספציפית, לא. ה... ספציפית אצלו, זה לא הטיפה שגורם את הוא שגורם. אז אין לו את הקל וחומר, ומכיוון שאין לו את הקל וחומר, לכן צריך להגיד שמדובר כאן לגבי זהב מצורה. אומרת הגמרא, אם ככה, עומד איצר קל לריבויה בראייה שנייה, מזה שאתה צריך לרבות לגבי זהב מצורה בראייה שנייה, שאתה מתאבד במסע, אז אם כן, שמע מנה, המקום זה ועליו, למעיין הוא. למה? שאם תרצה להגיד לי זה מעיין, לא היית צריך פסוק, כי זה מעיין, זה ממלא מטמא במסע. אלא ודאי מקום זיווה זה לא מעיין, ולכן אתה צריך פסוק להגיד לנו שבזובו טמא, כדי להגיד לנו שמטמא במסע, אז אם כן, אז גם הטיפה הראשונה זה לא מעיין, אם זה לא מעיין, אז אתה רואה מכאן שהוא לא מטמא במסע, אלא רק במגע, בצורת טמא. אומרת הגמרא, אמר לה רבידו בדסקרטא לרב, מי מאי? ואני שואל לה רבידו בדסקרטא לרב, מאיפה למדת את הדבר הזה? לעולם המלך בזב גריד שמדובר כאן, שזובות טמא, מדובר לגבי זב רגיל שמטמא. ודכא אמרת, ותגיד לי מה, לאח... ואז מאלה לא לגבי מצורע, ואם לא לגבי מצורע, אז אתה לא יכול ללמוד אם זה מעיין או לא מעיין. ודכא אמרת, ושתאמר לי לאחרים, גורם תרומה לעצמו לא כל שכן? אומרת הגמרא, אתה רוצה להגיד לי, רגע, הוא גורם לאחרים, לעצמו וכוי, כל שכן? <עש> זה לא <ראייה. עש> למה? יוכיח שגורם לאחרים והוא עצמו טהור. הרי משתלח יוכיח שהוא גורם אז אם כן יוצא לנו מכאן ככה, אומר אביי, אין לנו בכלל, תוריד את הקל וחומר. ומכיוון שאתה רואה את הקל וחומר, אז המילה זו באותו ממילא לא לומד את זה לגבי זב, טמא, אלא צריכים את זה בעיקרון לגבי זב טהור. אמרת הגמרא, לגבי זב עצמו, נכון, לגבי זב, בן אדם שהוא טהור, שהוא נהיה זב. אומרת הגמרא, אמר אביי, מה תיבה אלה? בכלל, הוא שואל שאלה, מה השאלה שלך? והוא אמר, זו תורת הזב בן גדול בן קטן, וקיוון דנב הייתר לילה זכר לבות מצורע למעיינותיה ולרבות מצורע למענותיה. ועד שרחמנה מצורע לזב גמור מה זב גמור מתאבד במסע? הפריאה הראשונה של מצורע מתאבד במסע ונחזור על זה עוד הפעם אומר אביי, מה השאלה בכלל? הרי אנחנו אמרנו, הרי הוא אמרנו, למדנו את זה מהמילה הזאת תורת הזב בן גדול בן קטן, נכון? נכון? עכשיו ומכיוון שאנחנו למדנו, זאת תורת הזהב בגדה וקטן, אז המילה לזכר ולנקבה, לרבית, ז... לרבית מצורע למעיינותיו ונקבה לרבות מצורע למעיונותיה. עכשיו רגע, והרי התורה היא כאישה, מאיפה למדת מעיינות של זהב, של מצורע? ממעיינות של זב. ועכשיו, הזיבה של זב, אמנם, גם אם תרצה להגיד זה לא מעיין, בכל אופן זיבה של זב כן מטמא. למה? כי ראינו את זה, אנחנו אמרנו שאין לנו את הקל וחומר, ורק שרחמנם מצורה לזהב, לזהב גמור. ואז אם כן, תלמד זהב גמור. מה זהב גמור מטמא במסע? אף ראייה ראשונה שמצורה, מטמא במסע, וכמו שזב גמור מטמא במסע, אותו דבר גם כן ראייה ראשונה גם כן יהיה מטמא במסע. אומרת הגמרא, <אדמה> <עמרת> אמר אבונה, ראייה ראשונה מטמא באונס. Oh, עוד יסוד. בא רב רונא ואומר, ראייה ראשונה של זב מתאבד באונס. עכשיו שימו לב בדבר הזה. הרי אנחנו יודעים שלגבי זב אנחנו יודעים שמבשרו ולא לאונסו, ככה אנחנו למדנו. וזה אגב הבדל בין, אה, בין, אה, בין זב לבין, מצו, לבין זבה, כי לגבי זב, אם זה יצא באונס, הכוונה ימצא על ידי שבעה דברים בודקים את הזב ואכילה בשתייה, אם הוא אכל יותר מדי והוא ראה זיווה, אז במקרה כזה זה לא נטמע טומאת זב. מה שאם כן לגבי זבה, אז אנחנו אומרים, גם באונס זה נקרא טומאת, זה מטמא טומאת זב. אומרת הגמרא, אבל בא רב ואומר, שנכון, כל זיווה שאנחנו ראינו שלא מטמא באונס, דהיינו, אם הוא ראה את זה פעם שנייה, זה לא מטמא באונס. אבל למה? כי זה במסגרת זב. אבל ראייה ראשונה של זב כן מטמאה באונס. למה? שנאמר, זאת תורת הזהב אשר תצא ממנו חשבת זרע. מה שחשבת זרע מטמאה באונס, אף ראייה ראשונה של זב מטמאה באונס. הרי נאמר, זאת... תורת הזב, ואשר אה, תצא מנה שרבת זרע. אז כמו שלגבי תצא מנה שרבת זרע, הכוונה קרי, זה מטמא באונס, אותו דבר גם כן זיווה מטמא באונס, וזה לא מטמא באונס, כדי להצטרף לשנייה, לטמא אותה, כמו זב גמור. ומה שאנחנו אמרנו, מבשרו ולא מחמת אונסו, זה מדובר כאן דווקא לגבי ראייה שנייה, ולא לגבי ראייה ראשונה. אומרת הגמרא את האשמה. בריאה ראשונה מתאמה תמיד גם באונס. אז בריאה ראשונה, אליבד דשתת רבון, מתאמה תמיד גם באונס, ואנחנו מפנסים להביא ראיהו קושייה, אומרת הגמעת אשמה. בוא נראה, ראיה ראשונה, בודקים אותו. אנחנו ראינו שאם ראה ראייה ראשונה בודקים אותו. מסבירה זה ראה, שמה הכוונה בודקים אותו? הכוונה בודקים אותו אם זה נהיה באונס או לא נהיה באונס, מחמת בשרו או לא מחמת בשרו. שואלת הגמרא, מה אליו לטומאה? לכאורה. בודקים אותו כדי לדעת, אם זה באונס אז לא מטמאים אותו, אם זה לא באונס אז מטמאים אותו. אז אם כן אתה רואה לי מכאן שראייה ראשונה לא מטמאה באונס, אומרת הגמרא לא לקורבן. לא, לא, לא. באמת אני אגיד לך שראייה ראשונה מטמאה באונס, כן. רק מה, לגבי קורבן הוא לא מצטרף כדי למניין שלושת הזווים הראשונים. וזה מה שרש"י אומר, דאי כמה היית בעונש לא מצטרפי לשלוש תחייב על קורבן. זאת אומרת, ראי שזה ראשונה של זב, בעצם זה מטמא אותו לגבי טומאה, אבל זה לא מצרף אותו לגבי קורבן. קורבן, קורבן אמר נותן, פעם ראשונה. קורבן עותן, אחרי שהוא רואה שלוש פעמים, זב שרואה פעם ראשונה, אז הוא נטמא טומאת קרי פעם שנייה, הוא מטמא שבעת ימים, ו... ולא צריך להביא קורבן, ופעם שלישית הוא מטמא שבעת ימים, וצריך להביא קורבן. אומרת הגמרה, לגבי קורבן, זה לא מצטרף, אבל לגבי טומאה זה ודאי מצטרף. אומרת הגמרא תשמע, בוא נראה, בשנייה בודקים אותו. למאי? הרי כתוב שבאותו משנה אנחנו ראינו, זאת אומרת, באותו משנה אנחנו ראינו, בראשונה בודקים אותו, וגם בשנייה בודקים אותו. אומרת הגמרא תשמע, בשנייה בודקים אותו. למאי? לאיזה עניין? אם אלה לא, אם תרצה להגיד דווקא טומאה לא, מבשרו ולמה אומרת הגמרא, מכבוד הרב, אתה לא יכול להגיד דבר כזה, מכיוון מבשרו, ולא מחמד עונסו. ומה זה מבשרו? הכוונה היא שפעם שנייה לפחות הוא מטמא שבעה ימים ולא מקבל קורבן. כי הרי על פעם השנייה אין קורבן. אומרת הגמרא הוא מדי לטומאה, רי שנה מלטומאה. מכיוון שהסייפא, הפעם השנייה... אתה כי הרי פעם השנייה אין קורבן, רק על פעם שלישית יש קורבן, נכון? גם על פעם ראשונה אין קורבן. כן, אבל אם אתה רצית להגיד לי שפעם ראשונה לא מצטרף לגבי קורבן, אז גם פעם שנייה לא מצטרף לגבי שפעם השנייה בודקים אותו, למה אתה בודק אותו? אומר רש"י, זאת אומרת, אם תרצה להגיד לי דווקא לגבי קורבן ולטומאה שאמורה בו, דהיינו המוח המורה, לא צריך בדיקה, אז אם כן, הרי ממה, ממה נפשך קורבן הרי אין כאן, ואת כל זה למדת מהפעם הראשונה? אומרת הגמרא, איקבר קבא משרבא ולמחמד מחמד עמסו, אלא לה וטומאה, ומדי ספל לטומאה הרי שאינם מלטומאה, אלא ודאי שאתה מצרף אותו גם לגבי טומאה, ומדי ספל לטומאה, הרי שאינם כן. מ וכי ככה צריך ללכת? אקדיתא ואקדיתא. פעם ראשונה מדבר לגבי קורבן, פעם שנייה מדבר לגבי קורבן, לגבי טומאה. אומרת הגמרא תשמע, זאת אומרת ככה, בעצם, סליחה, יותר מזה אפילו. שהרי אם אתה אומר לי פעם שנייה שבודקים אותו רק לגבי קורבן ולא לגבי טומאה, איזה אהבה אמיניה יש לך? הרי אנחנו אמרנו, על, על, על מה שנגמר גמר מבשרו ולא מעונצו, דיברנו דווקא לגבי הפעם השנייה. אז צריך להגיד, דווקא מדובר שם לגבי טומאה ולא לגבי קור אומרת הגמרא, תשמע בוא ותשמע, רב אלעזר אומר, רב אלעזר חולק על תנכבה ואומר, אף בשלישי בודקים אותו מפני הקורבן. אומר רב אלעזר, שגם בפעם השלישית בודקים אותו מפני הקורבן, הכוונה שהוא צריך לדעת אם הוא צריך להביא קורבן או לא צריך להביא קורבן. אז יוצא לנו שתנכבה אומר שבשלישי לא צריך לבדוק אותו מפני הקורבן. אומרת הגמרא מכלל, ותנכבה מפני הטומאקה אמר, זאת אומרת ככה. מה שרב אלעזר אומר, רב אלעזר אומר שגם בשלישי צריך לבדוק אותו מחמת הקור אבל... תנא כמה שחולקים עליו סוברים שעד עכשיו דיברנו לגבי טומאה, לא לגבי קורבן, כי על איבא דה רבנן אנחנו רואים שלא התייחסו לגבי הקורבן, כי אם ככה היו צריכים להודות לרב לזר. אז אומרת הגמרא, אם כן, משמע בקשר לתנא כמה סוברים דווקא מפני הטומאה, אומרת הגמרא לא, דקוללמה לקורבן, באמת על איבא דקוללמה באמת לקורבן, גם על איבא דה רבנן, גם על איבא דה רב לזר. לאחא בעטים כמפלגה. או, במקרה הזה הם חולקים בעטים, אה, אי� רבנן לא דרשי אתים, ורב אלעזר דרש אתים. העלי בדי רבנן הם לא דורשים אתים, והעלי בדי רב רבנן כן דורשים אתים. והגמרא מסבירה. רבנן לא דרשי אתים, ועזב חדה. הכוונה טיפה ראשונה ועזב. את זובו, את, את, את לא גורס, זובו תרתה, שתי זובו. לזכר בשלישי. אם כן, ועזב פעם ראשונה. ולגבי קורבן מדובר כאן בלבד. עזב לגבי, לא לגבי טומאה. כי לגבי טומאה אנחנו רוצים להגיד שאפילו באונס, מטמא. אז זאב זה פעם ראשונה, זה מצטרף לקורבן. זובו, תרתי, פעם שלישיה מדבר לזכר. אומרת הגמרא, זובו, זה פעם שנייה. עכשיו זה תרתי. לזכר, פעם שכתוב שלישית, בשלישי אקשה רחמנא נקבה. בפעם השלישית, עליבא דה רבנן, ניקשנו את זה, כי אנחנו אומרים לזכר או לנקבה. אומרת הגמרא, ואז מילא, אפילו באונס, זאת אומרת, פעמיים הראשונות, לא באונס. בפעם הראשונה, באונס, זה לגבי קורבן, לא לגבי טומאה. לא ורב אלעזר דרש אתים, והוא אומר, אה חדה. את תרתי, פעם שנייה, זובו, שלוש פעמים. השלוש פעמים אנחנו אומרים שלא צריך להיות באונס, אבל ברביעי, רק שרחמנן לנקבה. מה הכוונה ברביעי? ברביעי הכוונה היא כזאת, נכון שזבו שלוש פעמים והוא נטמא, אבל ברביעי הכוונה שאם הוא רואה באמצע ימי התואר עוד אחד, כדי לסתור כאן אפילו באונס, אין הכי נמי עליבא דרבלזר, אז הוא סותר אפילו באונס. אז עניין קורבן הוא גם ככה, לפי רבלזר אף פעם לא מתחילים. אז זאת אומרת ככה, בין עליבא דרבלזר לגבי קורבן. ]Top. בין רבנן, בין אליבדרבנן, סליחה, אליבדרבנן, לגבי קורבן פעם שלישית, יכול להיות אפילו באונס, כי אנחנו עשינו את זה לזכר נקבה. אליבדרבנזר, פעם שלישית, לא יכול להיות באונס. למה? כי מתי הקשנו זכר לנקבה? דווקא מפעם רביעית והלאה. מה זה פעם רביעית? זה גדל היסטורי, שיבת נקים. תשמע אומרת הגמרא, רבי יצחק אומר, ואני לא זב בכלל בעל קרי היה. ולמה יצא? להקל עליו ולהחמיר עליו. עכשיו ככה, זב בכלל בעל קרי כמו שאנחנו נראה לכמן, שאנחנו הקשנו את זה, ועזב את זובו ואשר תצא ממנו שבת זרע, אני עדיין לא הסברנו את זה, אבל אנחנו הקשנו זב לבעל קרי, אומרת הגמרא, ולמה יצא? למה הוא יצא בפני עצמו? להקל עליו ולהחמיר עליו, הכוונה, למה הוא נכתב בפרשת זבים פעם ראשונה כדי להיכתב לעצמו? להקל עליו ולהחמיר עליו. הכוונה היא כזאת, היא להקל עליו, אומרת הגמרא, ולהחמיר עליו. למה? להקל עליו, הכוונה שלא יטמא באונס, מכיוון שקרי מטמא באונס, אז להקל עליו שלא יטמא באונס, להחמיר עליו. שהוא עושה משכב ומושב, הכוונה, הוא עושה משכב ומושב, הכוונה, הוא עושה אב ותומא, מה שהקן לגבי קרי. אומרת הגמרא האמת, באיזה מקרה זה? אילמה בראייה שנייה, אם תרצה להגיד לי בראייה שנייה, זה עושה משכב ומושב, איך בכלל, איך בכלל בעל קרי? הרי פעם הוא לא בכלל בעל קרי, הרי אתה מדבר איתי, שאתה אומר, אתה מדבר ככה. זב הוא בכלל בעל קרי, היה. ולמה יצא? להקל עליו ולהחמיר עליו. להקל עליו שלא מטמא באונס, ולהחמיר עליו שהוא מטמא משכב ומושב. עכשיו רגע, רגע. מה? אני... לא עכשיו בוא נראה. לא שנייה. פעם פעם שנייה. פעם... כי פעם שנייה הוא כבר זב, הוא לא בעל קרי. כי קרי זה פעם ראשונה. לא, קרי זה, הפעם השנייה זה רק קרי. עכשיו, אז בעצם אנחנו רואים שהוא עושה משכב ומושב. מה הכוונה? אפילו, לכאורה אפילו פעם ראשונה. אומרת, סליחה. עכשיו אומרת הגמרא, אימא, איך מדובר כאן? אילמה בראייה אומרת הגמרא, אז לגבי משכם ראשם אני מביא אותך, אבל איך היה ובכלל בעל קרי? הרי בפעם השנייה הוא לא בכלל בעל קרי בכלל. הוא בכלל, כי הרי בראשונה, רק בראשונה כמו בעל קרי, אלא פשיטא בראי ראשונה. אלא פשוט לנו מדובר כאן לגבי ראי ראשונה. וקטני כתוב להקל עליו, שאינו מטמא -בא באונס. -בא אז מה שבא מכאן להקל עליו שהוא לא מטמא, באונס. ואיך אתה רב אומר? שהוא עושה באונס, אומר לגמרא ותזמרה להחמיר עליו שהוא עושה משכב ומושב, בראייה ראשונה בא משכב ומושב הוא, אומר רב אתה יודע מה, אתה צודק מאה אחוז. אז נגיד שבאמת להקל עליו שלא מטמא באונס, אבל אתה אומר לי שהוא עושה משכב ומושב, הרי זב פעם שנייה, וד... פעם ראשונה לא מטמא משכב ומושב, אלא אומרת הגמרא אחי כיאמר, יצחק אומר, כמה, רבי אומר ואלו, בכלל קרי היה. אלא להגיד הרי בכלל קרי היה בראייה ראשונה, ולמה יצא בראייה שנייה להקל עליו הכוונה להקל עליו ולהחמיר עליו, ולהקל עליו שאינו מטמא באונס. להקל עליו שהוא לא מטמא באונס, מה שאין כאן פעם ראשונה שהוא מטמא באונס. ולהחמיר עליו שהוא עושה משכב ומושב. זאת אומרת, הוא הוסיף כאן שבעצם הפעם השנייה זה להקל עליו ולהחמיר עליו. כדי להגיד לנו שהוא לא מטמא באונס זה להקל עליו, ולהחמיר עליו שהוא מטמא משכב ומושב. אומרת הגמרא, אמר הרב זוב דומה למי, למי, למי בצק של שעורים. הרי זוב דומה כמו בי בצק מי בצק של שעורים. מי שרוצה לדעת א אמרת הגמרא, זוב, זוב בא מבשר המת, שכבת זרע בא מבשר החי. זוב מגיע מבשר מת, הכוונה מעבר מת, ושכבת זרע מגיע מבשר חי, זה נובע מחמת החימום. זוב דיהה, בדומה ללא במיצה המוזרת. הכוונה זוב הוא אה, דיהה, הכוונה זה צבע אה, מתמקמק ונפרד ואינו קשור, אומר רש"י. אה, זוב דיהה, בדומה ללא במיצה המוזרת, שכבת זרע קשורה, בדומה ללא במיצה שאינה מוזרת. כל זה ההבדל בין זב לבין שכבת זרע. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בואו נראה הלכה. בגמרא נתבער שהיינו הגיעים לברך ברכת המזון על הכוס, כלומר קודם ברכת המזון מוזיקים כוס של יין, ומברך הוא חזו בימינו בשעת הברכה, לאחר שסיין לברך ברכת המזון ומברך עליהם בורא פרי הגפן ושותה מן העין. בינתיים הדבר כתבו הפוסקים שברוב הברכות שתקנו חכמים ז"ל, תקנו מלסדרם על כוס יין, בני שכן הוא דרך כבוד ושבח בין האלה ברוך הוא לסדר את וברכתה על הכוס. כמו שנאמר בפסוק כוס ישועת ישועות שם השם שמקרא. עכשיו מצינו כמה שיטות בראשונים, האם דין זה שברכת המזון על כוס היין הוא חיוב? אמנם אף לדעת הסורים שאין בזה חיוב, מכל מקום מצווה מן המובחר, לבאר ברכת המזון על כוס שיין, אם יש לו יין בביתו. שובח ביותר, הרב סופר היה שולח ארגז של מיץ ענבים לטיפח ל... לילדים שלו שעל כל ברכת המזון יעשו את זה על כוס יין. השולחן הארוך אגב הביא את שיטות הראשונים בזה וכתב משנה ברורה שם שהשולחן הארוך לא הכריע בזה. ובכף החיים כתב שדעת השולחן הארוך לדינה כדעת הסוברים שאין חיוב לברכת המזון על הכוס, אבל כמובן זה מצווה מלא מובחר. האחרונים כתבו להקל בזה שהחלטת ברכת המזון יוצאה לברך יין על הכוס. והכף החיים אומר שעל שע... פי דעת הזוהר והאר מצאינו בדבר פוסקים שכתבו על כך שנהגו העולם שמברכים ברכת המזון בזימון בלא כוס יין שמדינות שהיין ביוקר אין היד משגת לברך על הכוס בכל סעודה אכן במקום שהיין מצוי בזול ודאי ראוי לכל יראי שמאי לברך ברכת המזון על הכוס וכשמברכים בשלושה או יותר כמבואה והשומע יתברך מן השמיים ברוך ה' לעולם אמן ואמן